ספר תורה ונתנו את הספר תורה. מי שלא היה בחדר הזה לא הבין במה מדובר. הוא היה כל היום במיטה, הוא לא יכול לזוז. בשעה 5 הביאו את הספר תורה, הוא פתאום מתעורר, והוא שאל איפה הספר תורה שלי? אמרתי לו, בחדר, מחכים לך. לקחתי את זה לחדר, הוא כאילו התעורר לחיים, הוא חיבק את הספר תורה, במשך שעה הוא לא עזב את הספר תורה. וכשהחזירו את הספר, כשאמרו לו שצריך לקחת את הספר תורה לבית המדרש באזור שאנחנו גרים, הוא היה שפע מצוב. כיום הוא מחכה שנחזיר אותו הביתה ונכניס את הספר תורה לבית כנסת, אבל המצב שלו לא מאפשר. אפשר לשאול אותך שאלה? אתה קובע עיתים לתורה? לא. מה אתה עוסק? אני עובד כמו כולם. כרגע אני לא עובד, בגלל שאני בבית חולים הרבה זמן. אתה מוכן לקבל על עצמך ללמוד שעתיים ביום, כל יום תורה? כן. בעזרת השם יתברך. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, בכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את השם הטוב, אליה יואב בן חיה. השם ישלח לו רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל, מהרה, ויסיר את המחלה, ויתקע אותה בראשו של ערפאת, אמן. כשסיימתי לדבר, ישבתי אחד הבחורים שעובד במשרד לידי, לא ידעתי שהוא נמצא שם, הוא בא וחיבק אותי ואני התפרצתי מבכי. ואז התיישבתי. אחרי כמה שניות הוא עלה לבמה ולקח על עצמו מצוות ציצית. יש פה מישהו שהתרגש מאוד מהסיפור של הילד אליה, והוא התחזק מאוד מהדברים של האבא, והוא מוכן לקבל עליו עול מצוות לרפואתו של הילד. אשרי ואשרי חלקו. לפתוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. רגע, רגע. רגע, רגע. יהודים יקרים, עכשיו התרחש דבר גדול. הילד בן השלוש החזיר יהודי בתשובה. הזכות הזאת תעמוד לו בעזרת השם. ואז ראיתי את כל האנשים האלה שעולים לבמה, פשוט נבהלתי. מי עוד, מי עוד מהציבור הקדוש מוכן לקבל עליו עוד מצוות לרפואתו של הילד המיוחד הזה? מי עוד רוצה לקבל עליו ציצית ולצאת לדרך לרפואתו של הילד? יש עוד מי שמוכן? בכבוד, בוא צדיק, בוא, בכבוד. איפה המוזיקה? אנחנו מאמינים, בני מאמינים, אין לנו מי להישען, אלא אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. נו, איפה המוזיקה? כן, מי עוד רוצה? חבר'ה פה, שורה ראשונה, בוא, הנה עוד תימני, אשריך. חבוד, בוא, בוא.
בכבוד. בואו, אשריכם ישראל, בואו. אני רוצה לברוח להתחבות, לא יודעת מה להרגיש. אני לא חושב שבאותו רגע זה הייתי אני. אני חולם, אני פשוט במקום, אני לא במקום. מה קורה איתי בכלל? כשחזרתי לבית חולים, חזרתי לילד שלי, הוא דיבר איתי בדרך שחזרתי לבית חולים. התיישרתי אליו בטלפון, אז הוא היה בוכה והוא רוצה שאני אבוא, הוא רוצה שאני אבוא לשאול איתו, אז אמרתי, אוקיי, אני עוד מעט בא, אני בדרך, אני בעד. המצב שלו לא ישפר בשבוע, שבוע וחצי, אבל ידעתי, הרגשתי שהוא יהיה בסדר. אמרתי, הרגשתי שיהיה פה נס. המצב שלו לא רק שהוא יתדרדר אפילו טיפה, אבל אמרתי לאשתי במילים האלה, יכול להיות שקדוש ברוך הוא רוצה להראות שפה זה לא דרך הטבע לרופאים, בגלל שהם השתמשו בתרופה זו או אחרת, הוא רוצה להראות כמה שהנס הוא גדול, אז להביא את המצב שלו, שיביאו לי, שיכתבו, שיגיעו למצב שיכתבו כבר, שאנחנו כבר לא יכולים לעשות שום דבר, הכבד כבר אין לו סיכוי, אין לו סיכוי להתרפות משל עצמו, הוא צריך השתלת כבד, אנחנו כבר לא יכולים לעשות פה כלום יותר. אני מדבר על הבית חולים הכי טוב בעולם, שבאים אליו מכל העולם. באים להתרפות מכל העולם ומשלמים בתקופה של חצי שנה, בין חצי מיליון דולר ל-700,000 דולר לטיפולים. ואנשים מוכרים שם את הבתים, אני שמעתי משפחות שבאו מהפיליפינים, מכרו את הבתים, מכרו את העסקים, באו עם הילדה. זה מה שיש להם, הילדה ותיק. בית חולים הכי טוב בעולם, אני מדבר על בית חולים, שהם הרימו את הידיים, לא יודעים איך לטפל בו יותר בכבד. אני כבר לא מדבר על ה... הם כבר לא מדברים פה על, ה... על הסרטן שיש לו כבר, הם רק להחזיר את הכבד. הטיפולים לא, לא הסתיימו, התוכנית שמכינו לא הסתיימו, זה הפסיק באמצע. אפילו לפני האמצע. הם לא סיימו שום דבר לגבי לגמור את הטיפולים של הקימו, של הקימותרפיה וכל התרפיה של, של הסוף. הכל הופסק. הם הגיעו למסקנה שזהו אין. הם החילו לעבוד פסיכולוגית שאני להכין אותנו, שאנחנו צריכים השתלת כבד. הם שלחו אותנו למאונט סיני במנהטן, לרופא מומחה, הגן up of the line, לרעיון איתו, עם כל התיק של אליה יואב, מההתחלה עד הסוף. אנחנו במחלקה שם, זה... אם חשבתי שאני נמצא בהכי גרוע, שם זה עוד יותר גרוע. עד סוף, עד סוף, סבל של בן אדם שאנחנו יכולים לפעול אליו. אמרתי לאשתי, אני לא נכנס לפה. נכנסתי מאוזן, חלטתי מאיזה שהיא אמרתי את לירי, אבל אמרתי, תראה במה כתבו הרופאים, הכבד לא עובד, הכבד, התאים כבר מתים, אין ממה זה, אמרתי לה, תדאגי, הנס צריך להיות פה גדול, ותראי שהכבד שלו יעבוד, והחזקתי בזה וידעתי שזה יהיה נס פה. ברוך השם, אחרי שבועיים וחצי, פתאום משלוש פעמים שמוצאים 6 ליטר ביום, הבטן לא גדלת יותר.